הטלפון שלי פתוח כל הזמן, אבל אי אפשר, אני גם אי אפשר כאילו לשיר את זה ושזה יישמע כאילו טוב ונקי ובאיכות, כי אני מתנשפת ונרגיה ואני זזה ואני רוקדת, אז יש לי את הסייף. תגידי, מה ההבדל בין שני האלבומים? הבדל עצום. אם זה בעשייה שלו, שזה כבר אלבום שני ומפיקים את כל הלקחים מהאלבום הראשון, אבל גם בתוך עצמי זה שונה, כי עברתי כל כך הרבה דברים, אם זה בתוך השואו ביזנס, ועברתי גם כל כך הרבה דברים בחיים האישיים שלי. אז האלבום הזה הוא הרבה יותר בוגר, המילים שלו הרבה יותר חזקות לפי דעתי, גם הייתי מאוד מחוברת לצד של הכתיבה. אין, מבחינתי זה וואו. מותק אחד ושתיים זה היה נורא מצחיקי. תרגמנו את מותק אחד וקראו לו מותק, השיר נקרא מותק. ואז הייתי בצבא ושמעתי את השיר נקרא Good Morning Papa ונדלקתי על הקצב שלו ברמות על. כשתרגמו את זה, זה גם היה מותק. עכשיו זה היה כאילו מותק אחד מספר את הסיפור שהכרנו ומותק שתיים מספר את הסיפור שאנחנו נפרדנו. כולם כאילו היו נורא סקפטים לגביי ואמרו לי, מה? היא לא כותבת את השירים של עצמה? מה? אבל הנה, הגיע האלבום השני ואני עדיין משתמשת באותה שיטה של כן, אני הולכת ואני קונה מכותבים גדולים בחול את השירים ומביאה אותם ומתרגמת אותם לכאן, ואני לא פחות מחוברת אליהם, ממש לא פחות מחוברת אליהם. אני אוהבת לשמוע פופ, אני מחוברת מאוד לפופ מגיל צעיר, זה המוזיקה שלי. בקומפקט זה פופ, קודם כל פופ. אני גם שומעת דברים אחרים, אני שומעת סופט רוק, שומעת מזרחית, כאילו אני מכירה שירים של אל גולן, של שרית חדד, אני אוהבת אותם ו כיף לרקוד עליהם, למרות שאני אשכנזיה בלונדינית חצי טריפוליטאית. אם מישהו רוצה נגיד היום לראות ההופעה של רוני סופרסטאר, אין ממש דבר כזה. אני בתקווה שעוד מעט כן יהיה אפשר לראות רוני סופרסטאר, דה שואו. בברבי כזה. לא, ברבי לא, אני צריכה משהו כמו יד אליהו. רוצים להקדיש שיר? שלחו הודעת אס-אמס עם שם השיר והקדשה ל-052-999-AHAVA.